מנזריס. סוארס רחוק מהסל. לגארט, מהפינה, דיאנטה גארט, ועם עוד אינס ציונה. מחזיר את אלעד ליתרון 15. עובר כבר עם 8 נקודות, 3 מ-4 מהשדה. גארט עונה בשלשה משלו. שוב בפלוס 15, נגיד את זה שוב, החל באמצע הרבע הראשון. היתרון כאן של אלעד הוא דו ספרתי. דיאנטה גארט. והדבר הכי חשוב, אלעד 74, ברטלי ממשיך להחדיא. וזה אנחנו לא מופתעים. גארט ינסה להחזיר בשלשה, וגארט עושה את זה, וסוף סוף ההפרש הזה. הנה גארט. נניח את זה יפה לטל דן. בא לקבל את הדאבל פס הזה, וגם גארט לשלוש, 11 מ-15 מהשדה. איזה שחקן שהפועל אלעד הביאה. גם דיאנטה גארט צוברת שלו. הפועל אלעד בהצגה של 98 נקודות. נס ציונה עכשיו מגיע ל-79.